קופי, הקופיף, כתבה ריקי זקן. קופי הוא קופיף נחמד. בקרחת היער קופץ מעץ לעץ, מיד אל יד. שר ורוקד ושמח מאוד, אבל יש לו בפיו מילים לא יפות. וכשקופי אומר מילים לא יפות, האוזניים שלו בוערות. כן, יוצא לו עשן מהאוזניים, והוא עף עד לשמיים. והוא שב זוכר לא לומר מילים לא יפות יותר. קופי שיחק עם הפרה, לפתע קרה פרה רעה. הפרה נעלבה, דמעותיה זלגו, והאוזניים של קופי בערו. יצא לו עשן מהאוזניים, העיף אותו עד לשמיים. והוא שב זוכר לא לומר מילים לא יפות יותר. קופי שיחק עם הבועשון, לפתע קרא לו מסריחון. הבועש נעלב, דמעותיו זלגו, והאוזניים של קופי בערו. כן, יצא לו עשן מהאוזניים, העיף אותו עד לשמיים. והוא שב זוכר לא לומר מילים לא יפות יותר. ושוב זה קרה, קופי שיחק עם חבריו, ובלי כוונה קרא לתרנגולת שמנה. ובלי עוד להתכוון קרא לשועל מעצבן. האוזניים של קופי בערו, יצא לו עשן מהאוזניים, העיף אותו עד לשמיים. ובשמיים פגשו את קופי הציפורים. קראו לו עוף מוזר, בלי נוצות ובלי כנפיים. קופי נעלב, דמעותיו זלגו. אוזניו של קופי יותר לא בערו. והוא שב זוכר לא לומר מילים לא יפות יותר.